לחשוב אחרת. הדבר השני, אולי גם האלימות שהרבה דיברנו עליה, שהולכת ומתגברת. והדבר השלישי זה מה שעושה משרד הפנים ורוצה להכניס עיר כמו חריש, שזה נתן את האותות של הגזענות באזור הזה. תודה רבה לחבר הכנסת עפו אגבאריה. חבר הכנסת חמד עמאר, ולאחריו חבר הכנסת עמיר פרץ, לאחריו חבר הכנסת טיבייב. אדוני היושב-ראש, היום מתקיים טקס יום העבודה בקו הגז שעבר באדמות ג'למי ומנסורה בנוכחות ראש הממשלה. מצד שני מתקיימת שביתה בשני היישובים מעוספיא ודאליה שהם בעלי הקרקעות שם. השביתה כי עד עכשיו לא הצליחו להגיע להסדר עם בעלי הקרקעות, לעומת כל ההחלטות שהיו ודיברו על הסכם עם בעלי הקרקעות. עד עכשיו אין שום החלטה ואין שום הסכם שבוצע. לכן אני קורא למשרדי הממשלה, לראש הממשלה שנמצא היום בטקס, לגמור עם בעלי הקרקעות, לבוא ולסכם איתם ולתת את מה שמגיע להם. והם בסך הכל מבקשים דונם אדמה תמורת דונם אדמה חקלאי באותו אזור באותו מחיר. תודה רבה. תודה רבה לחבר הכנסת חמד עמאר. חבר הכנסת עמיר פרץ.